היי, אני אורן ברקן מווידאוסר. רציתי לדבר איתכם על וידאו באינטרנט. וידאו באינטרנט היום זו ההזדמנות. כל בעלי העסקים שרוצים לקדם את עצמם, ואו בכלל כל מי שרוצה לקדם את עצמו ברשת האינטרנט, חייב למתן את עצמו בעזרת וידאו. זו ההזדמנות. העולם עובר לוידאו. אני בשלוש שנים האחרונות הקמתי חברת סטארט-אפ שנקראת startup.com, חברה שעוסקת בקידום ושיווק של וידאו באינטרנט. יש לי המון כלים להעניק לכם, אנחנו חיים בעולם של שיתופיות. הייתי שמח להעניק לכם את הכלים האלו ולשתף אתכם במידע הזה. אני אשמח אם תכניסו כאן למטה את השם והמייל שלכם, ואני אשתף אתכם במידע, אעזור לכם להתחיל לעשות שיווק וקידום של הוידאו שלכם באינטרנט, ולהתראות בסרטונים הבאים.